יש פה דיווח ברשתות שרץ, פגיעה ישירה בפנחס רוטנברג. אתם רואים את הנפילה, אתם רואים את הפגיעה במבנים, הדמיה אחד לאחד של המבנה עצמו, אתם רואים את ההרס. זה כרגע, מעכשיו, מהמטח האחרון. לא בטוח שהמנופים מגיעים לכל החומות. המנופים של רכבי אש מגיעים עד אמצע. עד אמצע. במסגרת ההיערכות של הרשות לתרחישי מלחמה, אז אנחנו למעשה בתרגיל המשך לחודש שעבר שהתחלנו בו. אנחנו בשגרה פועלים ביחד, כיד אחת. אנחנו מטפלים במאות אירועים ביום, וזה בא לידי ביטוי גם בזמן חירום. השיתוף פעולה הדוק, הפורה, המקצועי, המצוין הזה בינינו, בין המשטרה לרשות המקומית, נותן את אותותיה גם בזמן חירום. והרצינות שהכל מתבצע ככה, והסיוע המסיבי שאנחנו מקבלים גם במשרד הפנים בצורה של תקציבים מאוד משמעותיים, וסיוע הצבא שמיוצג כאן בצורה פשוט מרשימה, אז אנחנו רואים שההתייחסות היא התייחסות מאוד רצינית. אנחנו רוצים לקוות ולייחל ש... זה תמיד יישאר בגדר תרגיל בלבד. אני רוצה שוב לומר תודה רבה, לומר שאני גאה בכם, ולאחל לכולנו שזה יישאר בגדר תרגיל בלבד. תודה רבה.